בנקים ודרך שם, זאת אומרת... כן, כן, המערכת ממש... עכשיו, מתי אפליקציה? לא רק בפלטפורמה. בקרוב. תודה רבה. זה חשוב גם. תודה לכם. וואו, איזה מעברים עכשיו. ראית עכשיו לאן עוברים? עוברים עכשיו להנקה וטכנולוגיה בהנקה. שמודדים לנו את ההנקה. כן, כי כשאם מניקה, ואבא גם מסתכל, עוזר... אני אגיד לך מה, אתמול היה לנו, זה לא אייטם, זה היה בחידון של גלפרין, שברור שנשים לא המציאו את נעלי העקב. נכון. וברור שנשים גם לא המציאו, שגברים המציאו את מדידת ההנקה. כמה חלב בעצם יוצא בזמן ההנקה? זה תמיד, האמא אומרת, הוא שבע, הוא לא שבע, הוא סיים לאכול, הוא לא סיים לאכול, הוא רוצה עוד. ולכן נמצאים כאן מתן שלי, זה נכון? וערן חיו, כמו סטטיק, אמרתי להם קודם, מתן וערן, כמו סטטיק ובן אל, אמרתי להם קודם. ברור, כל אחד היה חושב על זה. אתם בוגרים להנדסת מכונות במכללה האקדמיה להנדסה. קודם כל, מה המצאתם? תראו לנו. אז אנחנו בעצם בוגרים של המכללה האקדמית להנדסה סמי שמעון באר שבע. ובעצם מה שהמצאנו זה מכשיר קטן, שמשתלב בתוך פטמת סיליקון סטנדרטית. בתוך המכשיר הקטן הזה יש חיישנים שבעצם יכולים למדוד את כמות חלב. אישה אמורה לשים את זה על השד? בוא לא נזוז שהוא יצלם. כן, כמו פטמת סיליקון רגילה. אבל התינוק יונק לא מהפטמה האמיתית אלא מזה? נכון. זה מוצר שקיים בשוק פטמת סיליקון. ישנם נשים שמשתמשות בו לטובות אחרות שבעצם... לשמור על הגוף, לשמור על הפטמה של הקטן הזה. נכון. במקרים כאלה בעצם משתמשים בפטמה. ובעצם מה שאנחנו עושים, השתלבנו בעצם על הפטמה הסטנדרטית הזאת, והבאנו את המכשיר כדי שנשים בעצם יוכלו לדעת כמה התינוק אכל. ואז טכנית, מה קורה? מה זה משדר בבלוטוס? איך? זאת אומרת, לא, טכנית עכשיו. אתה צודק, לא טכנית. התינוק יונק מהפטמה שמחוברת לשד. יש בה... יש חיישנים שמשדרים מה... איך זה מודד? כמות ה... שאתם לא יודעים. יודעים. תסתכלו אחד על השני. בעיקרון חשבנו על כמה רעיונות אפשריים, שדורשים עוד הרבה ניסיונות, אבל זה בשלבי פיתוח, ואנחנו... אבל זה, אני, באמת, אני קצת חשדנית, סליחה. טוב מה? נכון, אבל קודם כל ככה. אחד, מה זה עושה לתינוק מגע עם סיליקון, ושתיים, מה שמשדר מודבק לפה של רך בן יומו, ילוד בן יומו. זה לא מסוכן? קרינה. מבחינת סיליקון, שוב, פטמת סיליקון קיימת היום בשוק בשביל נשים, ככה שסכנה אין בזה, כי... לא, סכנה לא, סתם... לא, זה משהו שלא מפריע. נכון שזה לא אידיאלי להניק עם זה, אבל מבחינת להפריע זה לא מפריע. מבחינת הבעיה של הקרינה וכאלה, הדברים שקיימים פה הם לא מפריעים להנקה. לא להנקה, לתינוק, זה קרוב למוח של התינוק. גם לתינוק וגם להנקה, הרי אם אנחנו פוגעים בהרכב החלב, אם נפגע בהרכב החלב, המוצר הזה לא שווה כלום. היתרונות בעצם של ההנקה הטבעית, לא, מה שטליה מתכוונת זה שאם יש בפנים חיישנים, אז זה משדר משהו, נכון? נכון. זה משדר אותו במוח. ואנחנו כל הזמן חוששים מקרינה ועודף קרינה. נכון, שוב, אז השידור הזה, כל הדברים שבעצם קיימים פה, הם לא מפריעים. לא להנקה, לא לתינוק, לא לאימא. אז זה מתבצע ככה, כאילו, אבא יושב עם האפליקציה, האימא מניקה, והוא אומר, עוד, עוד. עוד מאה, עוד מאה. עוד, עוד. לא, לא, אז אוקיי. אנחנו מאוד רוצים לתמוך בהנקה כמה שיותר טבעית, והאידיאל בהנקה טבעית זה בעצם שיש שישה תניק כמה שהתינוק רוצה. שישה תניק ספונטני, אנחנו רק נמדוד לה. זה על פי דרישה. מבחינתנו זה על פי דרישה, התינוק יונק על פי דרישה. המכשיר בעצם שהיא שמה, זה רק בשביל לבסס את הנקה. אני בטוחה, אני אגיד שורה תחתונה, אני בטוחה שיש נשים שזה ירגיע אותן. אם זה באמת עובר את הביקורת הבריאותית, זהו, זה לא קיבל עוד אישורי משרד בריאות, FDA וכאלה. אם יקרה שזה נראה לי, אגב, שאלה אם זה דבר כזה יכול לעבור, אבל אם כן, זה ירגיע חלק מהאנשים, וחלק מהאנשים אולי זה יקומם, שכאילו מודדים להם. נכון, אבל רוב הנשים בעצם רוצות לדעת, לא, רוב הנשים לא רוצות לדעת כמה בעצם התינוק אכל. כן. מבחינתנו זה לא אידיאל להשתמש במוצר הזה, האידיאל זה להניק טבעי כמה שיותר. תודה ובהצלחה. תודה ובהצלחה. תודה זה רק בשלבים הראשונים כמובן. טוב, ועוד מעט עם שלל הדברים שיש לנו גם בתוכנית, כמובן שנתייחס גם למה שקורה בעזה וחדשות וכו', אבל קודם כל, אלי רחלין.